אני הייתי במסיבה. התחילו בעצם הטילים, צבע אדום בשעה 6:30 בבוקר. נכנסנו למיגונית 50 אנשים בערך. הצטופפנו, לא היה אוויר מרוב שהיה אנשים. התחילו בעצם אחרי 5 דקות יריות על המיגונית, כאילו פה, ככה בלי הפסקה. חשבתי שאני הולכת למות שם, אז אמרתי, עדיף כבר לנסות כאילו לברוח, ורצנו, לא הסתכלנו אחורה. ואז בן זוג שלי ראה כזה בית עם חלון גדול כזה בכניסה. הוא פשוט פרץ לחלון ופתח לי את הדלת מבפנים. ניסינו לפתוח את הממ"ד, לא נפתח. אז נכנסתי לשירותים ואמרתי לו, לך תביא סכין. ואז אחרי שנייה שמעתי 2 יריות, ואופק, חבר שלי, שמעתי אותו מנסה להגיד משהו, לקרוא לי כאילו, ואז הוא מפסיק. ראיתי אותו על הרצפה, והוא מת במקום, ירו לו בחזה, ואיך שפתחתי את הדלת, המחבל ירה לי בבטן בעצם. אמר לי בגב, שכבתי ליד אופק וחסמתי לעצמי את הדם עם הקימונו שהיה עליי. וברגע אחד העולם משתנה, ממש ככה. וזה קשה לי כאבא לראות את זה. דברים שכרגע היא בבעיה, כמו שהיא לא יכולה לעבוד, אז אין לה הכנסות. תרומות לנפגעי פעולות איבה זה דבר שמאוד עוזר לנפגעים עצמם. זה מאוד עוזר להם להשתקם, עוזר להם להמשיך בחיים, עוזר להם להתקדם. כן, סך הכל אנחנו למסיבה לחגוג, ליהנות. והוא נרצח, וזה כאילו הזוי, שאנשים יוצאים ליהנות ונרצחים ככה כאילו כלום.